everybody be cool, this is a robbery! Any of you fucking pricks move! And I'll execute every motherfucking last one of you! להגיד יורם? Even the Jewish people suffered enough. כן. וואי, איזה מסכן הסוס.
תגיד שלום למצלמה. יפה, קח את הסיבוב, קח את הסיבוב, יופי אריק. תמשיך, תמשיך. יופי. יאללה, יאללה, זה היה, יש פה דרוק. יפה מאוד. יפה, תמיר, זה פוסמת, כל הכבוד. לא לוותר, לא לוותר, לא לוותר. תשלטו בגוף שלכם. יפה מאוד. אמרתי גניחות. לא גניחות? מה יש לך להגיד, יורם? Even the Jewish people suffered enough. Even the Jewish people suffered enough. זה גם חשוב. אנחנו מדגימים פה... טוב, התחלנו אחרי אוכל צהריים, נרכב, אבל אז פתאום אחרי 5 מטר גילינו שיש פה מגרש כדורעף, שבכלל לא שמנו לב אליו. תעלה על השורש ואתה יורד את זה. עכשיו, שם מהר, שם מהר. תחת אחורה, מה? Come
BBB train riding on a rhythm. We know they're hungry, so we better feed them. Skip the bullshit and give me some of oh. Pick up your clapping hands and pay attention. From the Middle East to the open nations, we come and straight to your head, no complications. As yalla yalla come and get me some of oh. ברגל. מי זה ברגל? אריק עוד פעם. צהרי יום חמישי. כל החבר'ה סיימו עלייה קשה של 500 מטר רצוף בשיפוע של בערך 10% ותקלה. הגפרורים של הקפה נמצאים אצל עודד, אבל עודד מתמיד בשלו. קפה מוכן? מטפס לו בקצב הליכה. מטפס לו לאיתו. מטפס לו. מטפס ומטפס. She was just a girl. She expected the world. החבר'ה שם כבר למעלה קפאו מקור. הדופק ירד כבר למינימום. אבל עודד מטפס לו עם קופסת הגפורים היחידה. והקפה לאן? הקפה. מה יהיה עם הקפה שלנו? So she ran away in a sleep dream of para para paradise para para paradise para para. חבר'ה, לא תאמינו מפה, לא תאמינו מפה. Can't touch this.